שלום לכם. <coughs> אני רוצה להגיד כאן משהו פחות פופולרי או פחות פופוליסטי לגבי פרשת פגסוס ומשטרת ישראל. אם המשטרה תתפרק, רק הפושעים ישמחו. בזמן שאנחנו יושבים כאן, אלפי שוטרים בכל הארץ מגינים על חיינו, על רכושנו, על ביטחון ישראל. אין לנו עוד משטרה, אנחנו צריכים לשמור עליה. יחד עם זאת, שומרי החוק צריכים להיות האנשים שמקפידים על החוק יותר מכולם. איש אינו חסין מבדיקה וחקירה, זו פרשה חמורה שמעיבה על הדמוקרטיה הישראלית. צריך עוד השבוע להחליט על הקמת ועדת חקירה, ממלכתית או ממשלתית, שתחקור את הפרשה באופן עצמאי ובלתי תלוי. זה הצעד הנכון לעשות, אסור להתעכב אפילו רגע אחד נוסף. ואני רוצה להדגיש עוד דבר מול כל הספינים. הנחקר הראשון של ועדת החקירה צריך להיות אמיר אוחנה. יש דבר כזה אחריות מיניסטריאלית, זה קרה במשמרת שלהם, הם צריכים לתת תשובות לציבור. תודה רבה.